נו, הצלחתי לעבוד עליך? בטח חשבתי שזה מחר, נכון? בכל אופן, יש לנו עוד הפתעה קטנה, ואני תכף אתן לאחרים לדבר, אבל מה שרציתי להגיד לך זה שאתה אהבת חיי, ופשוט זכיתי באמת בבעל מדהים, אבא שבאמת אין דברים כאלה, ואתה החבר הכי טוב בעולם בשבילי, באמת זכיתי. הכרנו בדיוק לפני 5 שנים, ב4 לספטמבר. נחתתי פה והגעתי ישר אליך, ומשם בנינו בית עם 2 ילדים מקסימים. והיום אתה חוגג 40, אז רציתי קצת לשמח אותך. וב-40 שנים האחרונות בעצם, אספת לך הרבה חברים טובים שאוהבים אותך מאוד, והם רוצים להגיד לך כמה מילים. אז אני אתן להם לברך אותך, אבל אתה יודע שאתה אהבת חיי, ומחיר את זה. That's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money. רדוש היקר שלנו, אתה יודע תמשיך, זה טוב. שאבא טוב במעשים ואני טובה במילים. אז, באופן לגמרי ספונטני, רק תן לי רגע להסתכל בפתק. כבר לפני 40 שנה התמזל מזלך ומזלך, כאשר שרדת למרות הולדתך באמבולנס, רק אני ואתה ואלוקים, ומאז ברוך השם המשיך להתמזל מזלך בלי עין הרע, בקריירה, באישה ובילדים מקסימים, שכך בעזרת השם יימשכו לך החיים עוד 80 שנה. מזל טוב, אוהבים אותך, אמא ואבא. Install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got some movies, refrigerators. We got some movies, color היקר, מה אוכל להגיד לך, מה אוכל לומר, למנות לך 4 עשורים. אני אומר לך את זה ואני ממש לא מאמין. זוכר אותך כשהיית תינוק, אם אני לא טועה אפילו קצת לפני, אני יכול לאשר שבאמת הגעת רחוק. אתה האח המוצלח של המשפחה, ואני מאחל לך המון אושר והמון שמחה, הרבה צמיחה ועלייה חומרית ורוחנית, המון שפע והגשמה עצמית, נשיקות והרבה אהבה מדורית זיגי לטוב. ביי. What's that? Hawaiian noises. You're banging on the bongos like a chimpanzee. Oh, that ain't working. That's the way you do it. Get your money for nothing. Get your chicks for free. We got to install my... רודי החמוד, מזל טוב לרגל סיום השליש הראשון של חייך. מאחל לך עוד 2 שלישים, לפחות באותו כיף. שיהיה לך הרבה שמחה עם הילדים, עם אשתך, ותמשיך להצליח בעבודה. רודי המקסים, ממש אוהבים אותך, ממש שמחים ליום הולדתך 40, יש לך משפחה מקסימה, ילדים מתוקים, אישה מדהימה, ותמשיך כמו שהיה עד עכשיו, שימשיך רק ככה ואפילו יותר טוב. אוהבים. זכור בגלל
היי נמרוד, מזל טוב ליום הולדת ה-40, כל הכבוד, אתה נראה צעיר, חתיך, אבא צעיר, שיהיה לכם הרבה נחת, הרבה ימי הולדת, ושתמשיכו ליהנות, כל טוב. היי נמרוד, אתה בן 40 ואתה זקן אמיתי, חתייה, אז איך אומרים? אין דרך חזרה, זה מה יש, ו-many returns. רק טוב, כל הטוב שבעולם, מאיתנו, בהולנד. שלום נמרוד, אנחנו פה התקלפנו כולם באמסטרדם, בערב ראש השנה, ממש לפני שאנחנו אוכלים את הגפילטע פיש, לצלם לך ברכה ליום הולדת שלך, אתה לא זקן ואתה לא חתייה, 40 זה ה-30 החדש, ואני אומר לך מניסיון. 20 החדש. לא, 30 החדש מניסיון. ואנחנו מחלים לך את כל הטוב, הצלחה ובריאות, ושתבואו לבקר אותנו בקרוב. היי נמרוד, הנה גם שי ואני רוצות לברך אותך להמון מזל טוב, אושר, שתמיד מוקף במשפחה ובאהבה ובכל טוב, תהנה. שי, גם תגידי לו? שי גם אמרה, תגידי. תעשי את הספיץ', נו? שי, תגידי ספיץ'. תגידי מזל טוב. מזל טוב נמרוד. מזל טוב נמרוד. מזל טוב. מזל טוב. מה העניינים נמרוד? היום אתה בן 40, אני בן 37, תמיד אנחנו נהיה בהפרש של 3 שנים. וואו, זה היה שפריץ לא צפוי. שיהיה לך יום הולדת מצוין, גיל 40 זה גיל אמנם קידומת חדשה, אבל אפילו לא שליש מהחיים. עד שאנחנו נהיה בני 120, תוחלת החיים היא תהיה כבר הרבה מעל 160, ככה שאני מקווה לא יותר מרבע מהחיים שצפויים לך. אני מאחל לך שתמשיך ליהנות עם המשפחה הנפלאה שבנית לך. תמשיך להיות איש נחמד וטוב ומבין ומתחשב, ותמשיך לטפל טוב באחותי והאחיינים שלי, ונהיה בקשר ביום הולדת הבא. רודי היקר, אז מה מאחלים לבן דודה שכבר בן 40? אז כמו שהגדולים אומרים, שיהיו לך המון בריאות, נחת וחיים יפים. וכל מה שתרצה, תקשיב. אוהבים משפחת פרן וקלי כמובן. אתה יודע, רוטרי ניצל, אנחנו מסתכלים. מזל טוב רודי. שהוא בן 40, ואנחנו רוצים להגיד לך, בתור כאלה שעברו את גיל 40, שיש עוד מה לחכות, יש עוד מה לחכות. חיים הרבה יותר טובים מהגילי ה-30. אתה בהתחלה התורה. בני ה-30 לא יבינו זאת. נכון, נכון. אז הרבה אהבה ושנה מוצלחת מאוד. והרבה נשיקות, ואיחולי בריאות, והרבה אושר. ותגיע לחגוג איתנו בגיל הזה. בקובה, את גיל 40 אנחנו נחגוג. ייי. Of destruction, baptisms of fire. רודי יקר, מזל טוב, אוהבים אותך מאוד מאוד. מה נאחל לך? בריאות, שמחה, שתקבל את כל מה שרצית שעוד נשאר לך לקבל. שיהיה לך רק טוב,
זה שאני מצלם תוך כדי נהיגה זה לא בגלל שאני חוסך עליך זמן, אלא בגלל שאני עושה את זה בזמן הכי פנוי שיש לי. אוהבים אותך מאוד, רודי. ותודה לאינדיגים שהכירו לנו אותך, כן? אולי הדבר הכי טוב שהם עשו. אוהבים מאוד. נש חמה משרמן. נתראה. אני זוכר את הפעם הראשונה שפגשתי את רודי, זה היה, אם אני לא טועה, בטיול לדרום. תוך מספר דקות רודי נתן לי הרצאה על מסלול הטיול, המבנה הטופוגרפי של השטח, מצב האקלים, בעלי חיים, כלי רכב שיש מסביבנו, מוצרי חשמל מומלצים, כמובן תזונה, בריאות, רפואת שיניים וכו' וכו'. בקיצור, מה שנקרא, הרגשתי שאני די מדוגם. בערב רודי נתקל באיזשהו נחש, ואני זוכר את רודי עומד מול הנחש שכמעט הקיש אותו, וכולנו עמדנו מבועטים, ורודי בתושייה רבה הבריח את הנחש ונמלט מהסכנה. ובקיצור, בחור עם הרבה עוזמה, עם הרבה ידע ויכולות. מה אני אאחל לך לגיל 40? יש לך נראה לי כבר הכל, הגעת מדוגם, בן, בת, אישה יפה, דוקטורית, וילה בדרך. אז אני אאחל לך שתמשיך להיות מה שאתה, שתהיה מאושר ובריא, עם הרבה חברים, תמשיך לעשות כיף, להתמקד בכיפים שלך, ושנמשיך לראות אותך ולשמוח ביחד. המון המון מזל טוב, אהבה, ממני, אלון, מענת, מהילדים, מזל טוב. מזל טוב לרודי, כבר לא ילד. בן 40 אחי. מאחלים לך רק טוב, בריאות, אושר, משפחה, אהבה, שלום עולמי, זה הכל, לא הרבה. ועוד מלא ילדים חמודים ואישה נפלאה. האישה כבר יש, אבל ילדים יכולים שפשוט יהיו עוד הרבה. ויש פה את פרגי שרוצה גם למסור לך חופ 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 ומזל טוב. והיא רוצה מתישהו לבוא לבית שלכם למרות שאסור לה. כבר מותר לה? פרגי, יש! היא תבוא לבקר בקרוב, ובקרוב גם בבית החדש. אני משוגע, מאחלת מזל טוב. אני מקווה שאתה שומר על ההקדמה. ואיתני, אתה רוצה להגיד מזל טוב? מזל טוב רודי. תגיד גם. זה חבר שלי. מזל טוב רודי. אני לא רואה את רודי. נכון, מכיפה רואים רק אותנו. תגיד מזל טוב לרודי. מזל טוב. לרודי. מזל טוב. אחי, אתה איש יקר. מאוד יקר, יקר להרבה אנשים, ויכול מדי פעם להיות קצת פחות יקר. שיהיה לך הרבה מזל טוב, בריאות, אושר, מאוד אוהב אותך. מזל טוב. מאוד מזל טוב, אתה אח יקר, אתה חבר יקר, אנחנו מאחלים לכם מכל הלב הרבה אהבה, תהנה מהמשפחה, מהילדים, מהחברים. אוהב אותך מכל הלב אחי, שיהיה מזל טוב. המון מזל טוב רודי. אוקיי. יאללה, תביא את הגיטרה. רציתי להביא את הגיטרה, אי אפשר להביא את הגיטרה. למה? מה הבעיה? עשו כבר. מי עשה? דיברתי עם נתי היום, עשה את הקטע עם הגיטרה כבר, הוא ועינת עשו את הקטע עם הגיטרה, לקחו לי אותה. אז כל מה שנשאר זה לברך, רגיל, מה לעשות. זהו, אז רודי, המון מזל טוב, לגיל 40. מקווה שהייתה הפתעה, אשתך מנסה לארגן לך הפתעה. שהצלחנו. זהו, אנחנו מאחוריך, פלוס מינוס 5 שנים, 8 שנים. באיחור קל, אבל לאט לאט. מה נאחל?
מה נאחל? קודם כל, הדבר הכי חשוב, הרבה בריאות. נחת מהילדים. עוד הרבה ילדים. אמנם אנחנו עכשיו רק עם אחת, אבל שוב, מאחוריכם, כמו שאמרנו, מאחוריכם. רצינו להביא אותה, ישנה כבר. זהו, שתצליחו, שהמשפחה תגדל, שתגיעו לבית שאתם בונים. בהצלחה בעבודה, בקריירה. וזהו, קצת פחות מתראים לאחרונה, אבל מקווים שזה ישתנה בקרוב. כן, ישתנה. ושנתראה הרבה ובשמחות. מזל טוב. מזל טוב, נשיקות. יאללה. טוב, אנחנו בדרך לפגוש אתכם, ורק 2/3 מהילדים שלנו. אנחנו נעשה את זה קצר. בוא נסתכל רגע יותר זקן בן 40. מה הספקת? סך הכל נהיית רופא אורתודנט, התחתנת לקהילה, הבאת 2 ילדים וקנית בית. אולי תעשה עם עצמך משהו בשביל ללמוד לשחק כדורעף? זה הכי חשוב. יאללה, מאחלים לך המון מזל טוב, בן 40, גבר, משפחה נקית הזאת, שארגנה ושיגעה אותנו כל התקופה הזאת, בהחלט מגיע לך, ושיהיה אוהבים אותך, ועם הולדת שמח. ביי. נמרוד היקר, מזל טוב ענק לגיל 40 שלך, ממעיין פה וממני, כפי שאתה מבין, אנחנו נמצאים על ההר הגבוה באוסטריה, הגרוקסלוקן, 3,700 מטר, נעמה צוחקת כי השם מצחיק. אם השמות סן אנטון ואישגל קצת ככה פחות עושים לך את זה, אז אולי הפסגה של ההר המדהים הזה, עם הקרחון מאחורינו, יחזיר לך את האינסטינקטים לעשות סקי מחדש. המון המון אהבה מנעמה, דני, מעיין ואדם. מזל טוב לנמרוד. מזל טוב, נמרוד, אנחנו מאחלים לך שעכשיו שהגעת לגיל 40, המון שנות אושר ואושר עם המשפחה והילדים, בריאות ובאמת. ושיהיה לך גם כן. ואילי מה אומר? וביום שתהיה לנוח. רגע. מזל טוב נמרוד, נשיקות. היי נמרוד, כן, יום הולדת 40 זה בערך אני לפני 13 שנים. אז בתור אחד שעבר את זה אני יכול להגיד לך שמצבך הרבה יותר טוב ממני. אתה גם יש לך אישה מקסימה וילדים מדהימים, ואתה באמת בתחילת הקריירה שלך ועם התנאים הכי טובים להיות the best of the best, ואתה גם חבר טוב ובאמת איש יקר, ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. אני מצטער שברגעים האלה שאתה חוגג אני נמצא בסינגפור, אבל אני מניח שאתה תתמודד עם זה ותהיה עטוף לא רק באשתך שדאגה לך, אלא גם בכל החברים שעוטפים אותך. חיבוק גדול והמון המון מזל. בחור שהוא גם רופא, הוא גם דוקטור, הוא גם רופא שיניים, הוא גם נחמד, הוא גם חכם, הוא גם הכי מדהים בחר בהילה, שזה הישג שאני לא מאמין למה היא הסכימה, אבל אם היא הסכימה, keep the deal. הבחור הזה הוא פשוט too good to be true. הכל יש לו. משפחה למופת, ואיש למופת, עם ערכים למופת, משחק פוקר מדהים, רוכב מדהים, גולש מדהים. הבן אדם הזה, אני כמעט חשבתי להתחתן איתו. אז הילה, אם יש לך second guest, תיזהרי, יש פה מישהו שמאוד רוצה להתחתן עם בעלך. אחי, מזל טוב, אנחנו מאוד אוהבים אותך, עוד המון שנים ביחד. לחיים, אחי. ושתגיע לגילנו, אחי. Welcome.